חטיבת הצנחנים של מוטה גור ליווה את כיבוש ירושלים עוד באותו היום במסדר חגיגי בהר הבית. משם החלה הנהירה אל עברו האחר של העיר, לכותל המערבי. ברגע זה אני עובר במדרגות אל הכותל. זהו הכותל, ואני נוגע באבני הכותל. בוקר טוב ושלום רב, שמי אברהם עיני ואני סבא של ניב. התבקשתי להשתתף בטקס יום ירושלים שעורכת כיתה ד' 3 ולספר על חלקי ותחושותיי בזמן שחרור הכותל המערבי בידי הירדנים. באותה תקופה הייתי חייל מילואים בתפקיד טכני, בו גייסתי משאיות וטנדרים של אנשים פרטיים לצורכי אנשי המילואים שגויסו עקב מצב החירום. למרות שלא השתתפתי בפועל במבצע שחרור הכותל, הייתי ער לאירוע מאחר והבסיס שלי היה במובחן באוניברסיטה העברית בירושלים, ושם יכולתי לצפות בנעשה. לפני המלחמה הנאצר שהיה אז נשיא מצרים, הודיע שהוא מטיל סגר ימי על אילת, והדבר הכניס לדריכות את הצבא הישראלי, וכולנו המתנו בחרדה בחודש ימים לראות איך התפתחו הדברים. בינתיים צה"ל נערך למלחמה, אנשים רבים גויסו והמתינו להתפתחות. בבוקר ה-5 ביוני 67 הייתה אזעקת בכל רחבי הארץ, וזה היה האות לפתיחת מלחמת ששת הימים. חיל האוויר הישראלי הפתיע את האויב ולקח את מטוסיו על הקרקע. ירושלים הופגזה מכל הכיוונים, וצה"ל שלח לירושלים גדוד של צנחנים. הם נלחמו בירדנים כאריות בגבעת התחמושת, ושם התקדמו לכבוש את העיר העתיקה. כאשר העיר העתיקה נכבשה, וירו הצנחנים אל הכותל, והניפו שם את דגל ישראל. יחד איתם הגיע לשם הרב הראשי של צה"ל, הרב גורן, ותקע בשופר גדול. הצנחנים התפללו ובכו מרוב אושר. השמועה על שחרור העיר העתיקה עברה מפה לאוזן, ושדרן הרדיו לא הפסיק לדווח על כך בהתרגשות. באותו רגע כולם רצו להגיע לכותל ולגעת בו. אך מכיוון שהדבר היה בלתי אפשרי, הצבא אישר לעשות זאת בקבוצות קטנות. התחושה הייתה נפלאה להיות שם, העיניים התמלאו דמעות, והלב התפקע מהתרגשות. אני שמח להיות כאן היום, לחלוק ולשתף איתכם במעט מתחושותיי. בהמשך הבוקר אצטרף לכיתה ד' 3, בה לומד נכדי ניב, וארחיב עוד בנושא. תודה. שמי ניב וסבא אברהם הוא הסבא שלי. כשאני שומע את סבא שלי מספר לנו סיפורים הקשורים לארץ ישראל, הוא מראה לי חפצים הקשורים לחיים בשנות קיומה הראשונות של מדינת ישראל. אני שואל ומגלה עניין ונהנה להקשיב לו. אבל כשסבא מספר לי על היותו עד לשחרור הכותל המערבי, אני מתרגש וגאה עוד יותר בסבא שלי. ילדים רבים הרוצים ללמוד ולדעת על השבת הכותל לידינו ועל המלחמה פונים לקרוא באינטרנט או באנציקלופדיה. אני שואל את סבא שלי והוא תמיד שמח לחלוק איתי את המידע.